po', vabbè. E focca. צריך את כל הצבעים האלה בשביל להיות מהממת. מהממת? כן. ממש. אני לא צריכה כובע. אני רואה אותך בת 20. כן. תראי את ילדה בת 4. סוף הדרך. תסתכלו איזה גול. וואו. מה זה הלוק הזה? זה עושה אותי בן אדם אחר, זה הארץ. כן. איזה יפת! יפה מאוד, אני לא יודעת אם כדאי לך. לא, כאן כואב לי נורא. וואו, טוב, משהו כאן קרה באמת. אנחנו אחיות בכלל. נכון, אותו תומדת. אני שולחת לה.